האמת שהטריגר הגדול לתוכנית פנסיה משלה התחיל לפני שנה וחצי, שלחנו סקר בין בעלות עסקים, בוגרות של העמותה, בסקר השתתפו 100 אנשים, לרובן היו עסקים פעילים, ושאלנו את אנשים, האם יש לכם איזשהו חיסכון פנסיוני? רק ל5% היה באמת איזשהו סוג של חיסכון פנסיוני, והאמת שרק אישה אחת ידע מה באמת יש לה, בערך. השם שלנו, של התוכנית שלנו, פנסיה משלה, אבל הרבה אנשים טועים ואומרים לי, פנסיה משלה, פנסיה משלה, אז אני אהיה דווקא מאוד שמחה עם הטעות הזו. כי מהצד של פנסיה משלה, אנחנו כמובן מתייחסות לוירג'יניה וולף, מהצד של הפנסיה המשלה, שאולי דווקא הפנסיה המשלה היא מרכז הדיון שלנו היום. העשור האחרון היו תהפוכות רבות בשוק הפנסיוני, דחיקה, רפורמה. צו הרחבה של פנסיות חובה הכניס קרוב ל500,000 איש, ממה שאנחנו יודעים עד כה, למעגל החוסכים והחוסכות. ואנחנו שואלות, אם אכן הפנסיה החובה נותנת את התשובה לקצבה הולמת, לקצבה שמאפשרת חיים בכבוד. מאפייני שוק העבודה בהיבט המגדרי שלהם משתקפים ומוקצנים בתחום הפנסיוני. אנשים שמרוויחות פחות מגברים, הן עובדות בחלקיות משרה ויוצאות לפגרות מהעבודה לגידול ילדים, מגיעות לפנסיה, בגיל הגמלה עם פנסיה שאני קוראת לה פנסיה זעירה. מייקרו-פנסיה, זעירה מדי. המדינה בעצם כופה על כלל העובדים לחסוך כספים לפנסיה. אז יש פה איזשהו הסדר שהוא לא הסדר וולונטרי שאני בוחרת להפריש כספים לפנסיה, אלא הסדר שבו בעצם עובדים חייבים לחסוך כספים לפנסיה. ויש בעיניי שאלה גדולה, האם באמת אפשר לכפות על עובדים לחסוך כספים לפנסיה מצד אחד, ומצד שני לא להבטיח הסדר שהוא שוויוני בין נשים לגברים. ויש פה גם שאלה אחרת של עד כמה באמת אנחנו מוכנים ללכת עם שיפולים כלכליים אקטואריים עד הסוף בצורה קרה, לא משנה לאן הם מובילים אותנו, כאשר בסופו של דבר המשמעות היא שהקצבה שלנו תלויה במין שלנו ובמצב המשפחתי שלנו. שתי הצעות אלטרנטיבות. אחד, שיהיה מינימום לתשלום פנסיה, להפרשות פנסיה, כמו שיש מינימום להפרשות ביטוח לאומי, כמו שיש מינימום לתשלום מס הכנסה, קוראים לזה סף המס. שיהיה סף הפנסיה. אם אמרתי שהכסף שבן אדם שמרוויח מעט כסף ו מפריש לפנסיה צריך להיות מבוטח, אני לא רואה הבדל גדול בינה ובין מי שמרוויחה 5,000 לחודש או 10,000 לחודש או 20,000. הרעיון השני זה הממשלה תערוב לנו, אוי ואבוי, לפנסיה, כי אנחנו רוצים שהיא לא תתערב, אני רוצה שהיא תחזור ותתערב תמצא דרך לערוב לפנסיה שלנו או בעצמה או דרך חברה אחרת. יש בעסקים עליות וירדות, יש מחזור עסקים, ואם את יוצאת לפנסיה כשזה בירידה, את יכולה לקבל הרבה פחות. והערבות הממשלתית או אחרת חייבת פה להבטיח שאישה אלמונית שיוצאת לפנסיה בשנה מסוימת לא מפסידה שליש מחסכונותיה בגלל איזה תנועה, בגלל מצב הכלכלי הארצי או העולמי. המחקר עסק בעצם בדברים שאמרתם, שאיך דפוסי העבודה של נשים במהלך החיים משפיעים על הפנסיה. זה גרף שבעצם מתאר את מהלך חיי העבודה והחיים אחרי הפרישה, איך הכסף נצבר ואחר כך איך הוא יורד. ניתן לראות את ארבעה מהפרטים האלה, הגברים, הנשים הרגילות, האימהות,
שניתן לראות אצל האימהות בין גיל, באמת בגילאים שהן לא עובדות, שבעצם הקרן לא נצברת, והאנשים מעל גיל 40 שמתחילות, אתם רואים, לצבור רק בגיל 40, ובאמת הפנסיה שלהם הרבה הרבה יותר נמוכה. אנחנו זיהינו שלושה אפקטים שמשפיעים בעצם על הבדלים בפנסיה. יש את פערי השכר המצטברים של נשים לעומת גברים, שלזה אנחנו קוראים אפקט ההכנסה. יש את תקופת הצבירה הקצרה יותר, שזה אנחנו קוראים אפקט הצבירה, ויש את הקיצור הנוסף בתקופת הצבירה בגלל טיפול בילדים, שלה אנחנו קוראים אפקט הילדים. אנחנו אישה בת 30 עם שכר 4,000 שקל, כאשר במקרה הראשון דמי הניהול המקסימליים הם 6% מפרמיה ו0.5% מצבירה, ואז אנחנו יכולים לראות שהפנסיית זקנה שלנו תהיה 2,500 שקל לחודש. במקרה השני, לאותה אישה, באותם הפרשות, באותה משכורת, דמי הניהול יהיו רק 2% מפרמיה ו-0.25% מהצבירה, והזקנה שלנו תהיה 2,700 שקל לחודש, שהפער הוא בערך 10% בפרמיה, שזה המון המון כסף, בייחוד למשכורות כאלו. אם בשנה הראשונה חסכנו 10,000 שקל, ייקחו דמי ניהול מ-10,000 שקל. בשנה הבאה יש לנו כבר 20, ייקחו דמי ניהול מ-20, וזה ככה ילך עד בעצם 34 שנות עבודה, כאשר אתם יכולים לראות שדמי הניהול בערך במקרה הראשון המקסימלי זה בערך 50-60,000 שקל, 58,000 שקל, ובמקרה השני שהקטנו, שדאגנו להקטנה בדמי ניהול, זה ממש מחצית, וזה המון כסף. למרות כל הביקורת פה על דמי ניהול, אין מה לעשות, זה עולה כסף לעשות כסף, וצריך אנשים שיודעים מה שהם עושים. אדם שחוסך 400 או 750 שקל לחודש, לא כדאי לבית השקעות או חברת פיתוח, הוא מפסידה עליו כסף בשנים הראשונות. חייב להיות לנו את האפשרות לעבור ממסלול למסלול, מבית השקעות לחברת ביטוח, טיטיטיטיטיטם. אם אנחנו רוצים שוק תחרותי, אז אנחנו חייבים להיות שם. אבל המחיר של זה, זה שאין לנו ביטחון שהאדם הזה יישאר אצלנו, ולכן הכדאיות שלנו להשקיע בו כשהוא קטן, היא אפס. אוקיי? להפך, זאת אומרת, זה עולה לנו כסף. הרעיון הזה של IDAs. אני חושבת שזה אחד הדברים המעניינים שאפשר לחשוב עליהם כפתרון גם לתחום הזה. מה שהוא אומר זה שאנחנו ניתן מאצ'ינג לחיסכון. כי אם אנחנו נצליח לתת איזשהו מאצ'ינג אפקטיבי בגיל 30, אז תחשבו איזה עוצמה, עם איזה פנסיה היא תגיע כשהיא תגיע לגיל 64. גם כיום לפחות קרנות פנסיה, קופות גמל יכולות בהתאם לחוק לקבוע בתקנון הרי הגבלות על דמי הניהול. לפחות בתקנונים של קרנות הפנסיה שאני הסתכלתי עליהן, ראיתי שתמיד הצמדו אותי לתקרה המקסימלית של הרגולציה. זאת אומרת, ברור שאת המקסימום, אני אקח את המקסימום שקבוע בחוק. בגלל אינטרס תחרותי, אם קרן פנסיה רוצה לקרוא. אבל זה מה שהיא עושה, אבל זה מה שהן עושות בפועל, כשהן הולכות לגוף גדול. הבעיה היא שעל הקהל הספציפי שאנחנו מדברים עליו, אין תחרות, אף אחד לא רוצה אותו. ההון הזה הוא רוב ההון של הציבור הישראלי, ההון שמושקע בפנסיה, ובוודאי רוב ההון שהוא בידי נשים, שקיים בכלל בידי נשים, מושקע בפנסיה. ומה קורה בשוק ההון שלנו? יש פער אדיר בין הרווח שמניבים ממנו בעלי שליטה בחברות, לבין הרווח שמניבים ממנו חוסכים, אפילו אם הם בחרו בגוף מוסדי גדול וחזק. אין שום התייחסות לצרכים האקטואריים הספציפיים של נשים, גם כשהולכים ועושים צעד כמו צו הרחבה לפנסיה חובה. מה זה צו הרחבה? זו תקנה ממשלתית שמרחיבה הסכם בין ארגוני המעסיקים לארגוני העובדים. מעסיקים ועובדים, לא במקרה. אלה לא ארגוני המעסיקות וארגוני העובדות. אין לנו לצערי עדיין ארגוני מעסיקות וארגוני עובדות. וההסכם לא לוקח בחשבון שאלות מגדריות בכלל. אנחנו מדברים כל הזמן על הגיל של סיום הפנסיה, האם צריך להשוות בין המינים. אבל אף אחד כמעט לא מדבר על מה שקורה בהתחלה. כל החישובים, כל הסטטיסטיקה מדברת על ממוצע של 15, גיל 15 ככניסה לעבודה, אז מה פתאום עכשיו אתם אומרים שממוצע גיל העבודה הוא 20 ו-21? אין ספק שיש כאן שימוש עקיף בשירות הצבאי, בהתעלמות כמובן שיש ציבור גם של צעירות וצעירים ערבים שנכנסים לשוק עוד בגיל
18, אבל את אלה לא רואים, כי אנחנו לוקחים את קבוצת הרוב, שהיא המוצע הכניסה שלה לשוק העבודה, זה 20 ו-21 אחרי הצבא. וההפסד הכלכלי לגבי נשים שעובדות מגילאים 18 עד 20, וההסכם הפנסיה לא חל עליהם, ההפסד שלהן הוא 74,000. צריך להביא בחשבון לדיון הזה את האוכלוסייה הערבית. קבוצת נשים נוספת, שמה שאנחנו פוגשים בעיקר, אבל זה בעיקר נשים יהודיות, למרות שיש שם גם נשים ערביות, זה אותם, אתה קראת לזה הפרטה עמוקה, זה נקרא לקבוצה הזאת עובדות בשיטת הפרילנס המדומה, כמעט בכל מכללה. הן עובדות 8 חודשים בשנה, 7 חודשים בשנה, שאין להם או תלוש שכר או בכלל תעסוקה רצופה שממנה אפשר בכלל לחסוך פנסיה, להפריש את הפנסיה, כי יש תקופה די ארוכה שלא עובדים. פנסיה בסופו של דבר זה אחד מהמשימות המרכזיות של ארגון עובדים, צריך לבחור באופציה הזאת של ארגוני עובדים, להתאגד, להתארגן, להסתייע בארגוני העובדים ולנסות להשיג את הדרך מאבק חברתי משותף, את הזכויות. נושא נוסף שהוזכר פה גם היום זה המודל הצ'יליאני בעצם שאומר איך מנוהלים כספי הפנסיה של אנשים בגילאים שונים? האם אנשים שנמצאים כבר קרוב או ממש בגיל הפרישה יכולים להשתות לעצמם ניהול בשוק ההון שחלק גדול ממנו מושקע במניות או באג"ח קונצרניות שחשופות לתנודות שוק ההון כשאנשים האלה כבר צריכים אוטוטו לחיות מכספי הפנסיה ואם פתאום יהיה משבר בשוק ההון אנשים האלה לא יהיה להם איך לגמור את החודש. אפשר להגיד שבתחום הזה של פנסיה נשים הן הכי פחות מחוזרות בניגוד למה שהן רגילות, בטח לא נשים יזמיות, מאחר שברור שההכנסות שלהן קטנות, הן לא משתלמות לחברות. וזה הביא אותנו להתאגד ולנסות לייצג את כלל היזמיות למול החברות. ולכן היום עיון הזה שהוא מבחינתנו ראשון, ויהיו עוד, הוא גם קריאה לארגונים לעשות ביחד, לפעול כך שנוכל לעשות לשינוי בתחום של פנסיה בכלל. שמחנו לגלות ארגונים ויוזמות נוספות בנושא, והיום בעצם הוא פעם הראשונה שאנחנו מעלות את הנושא ויוצאות החוצה, והפעם אנחנו לא לבד, אנחנו עם השותפים. תודה רבה.